ישראל. אני מכינה כדורי בשר אסיאתיים, אחד הלעיתים הכי גדולים אצלנו בבית. אני מבשלת אותם ברוטב, בלי טיגון. אחד הדברים שהכי כיף להחביא בפריזר ולשלוף שצריך. תכף אני אראה לכם איך אני מקפיאה אותם. אני מתחילה בהמסע של סוכר חום. במנה עם טעמים מאוד מאוזנים של מתוק ומלוח וקצת חריף. לימון, מיץ לימון. ומים. אני ממיסה קצת את הסוכר החום. הוספתי חצי כוס מים. יש פה בערך שתי כפות של סוכר חום ומיץ משני לימונים. הכל ביחד תכף יהפוך לרוטב מעולה. ניתן לו קצת להתחמם. בינתיים אני מוסיפה פנימה רוטב סויה. שתי כפות בערך של רוטב סויה, מה שגם ייתר את השימוש במלח ברוטב הזה, כי הוא כבר מלוח ומלא בטעם. ורוטב צ'ילי מתוק. כוס וחצי של רוטב צ'ילי מתוק, הוא הבסיס לרוטב שלנו. אני אשאיר את הרוטב להתבשל כאן על הקיריים, ואני אתחיל להכין את כדורי הבשר. בשביל כדורי הבשר יש לי בשר, ואני הולכת לטחון אותו במטחנת בשר. בשר בקר, טרי, טרי. אני משתמשת בדרך כלל בכמה נתחים מובילים. כאן יש לי נתח שמתאים לבישול ארוך. אני אחתוך אותו. אני משתמשת בסכין שף טובה שעוזרת לי לחיתוך קל של הבשר. היתרון של מכונת הבשר שלי זה שאפשר להכניס אליה חלקים גדולים של בשר יחסית, כי יש לה פתח רחב. אני מתחילה להכניס. ואני מתחילה להכין את מה שנכנס לתוך כדורי הבשר שלי. כאן אני משתמשת במעבד מזון כדי לטחון, יש לי למון גראס. למון גראס זה דבר נפלא, כדאי להשקיע בו. אני גם שתלתי אחד בגינה שלי. גבעולים שדי קשה לקצוץ אותם, אז קצצתי בסכין חדה. בצל ירוק נכנס פנימה. שום. שתי שיניים. קליפה של לימון, מוסיפה טעם נפלא. כוסברה, תמיד כוסברה. גם העלים וגם הגבעולים, צרור קטן. שמן. מעט שמן זית. מיץ לימון. שתי כפות בערך, ושמן סומסום שנותן את כל הטעם האסיאתי הנפלא הזה. אם אתם רוצים, אפשר להוסיף גם פלפל חריף. בשלב הזה אני לא מוסיפה, כי אני מכינה את זה לעיתים. ואני טוחנת. זהו, הבסיס של הטעם מוכן. ואני מוסיפה את התוכן של מה שהכנתי במעבד המזון. שתי ביצים.
מלח. במטחנה שאפשר לשלוט בדרגת התחינה שלה. אני טחנתי דק כאן, פלפל שחור. גם בפלפל אפשר לכוון את דרגת התחינה. ולזה אני אוסיף פירורי לחם. אני משתמשת בפירורי לחם מסוג פנקו, פירורי לחם יפניים במקור, עבים במיוחד, בערך כוס וחצי לכל הכמות. וזה השלב שבו אני עוברת ללישה ידנית. השלב האהוב עליי, פשוט בידיים, חברים. הכי נוח. ויש לי עיסה. וזה הזמן גם לשטוף ידיים. מסבון. לפני שנמשיך לכדורים, אני בודקת את הרוטב שלי, שכבר התבשל והפך לסמיך. אני רוצה טיפה לדלל אותו לפני בישול הכדורים. אני אוסיף מים, מעט מים. חשבתי איזה שתי כפות. ובואו נתחיל לכדרר כדורים. בערך בגודל של כדורי פינג פונג אני עושה אותם. כאלה. שילחו אלינו מתכונים פשוטים וטעימים, ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת? תבניות סיליקומר, תוצרת איטליה, 100% סיליקון, עם החישוק שמייצב את האפייה. סמסונג, פתרונות חכמים למטבח שלכם. רק כשהרוטב רותח אני מכניסה אליו את הכדורים, אני מסדרת אותם, אחד ליד השני. אני מבשלת בסיר עם דפנות עבות ותחתית עבה, ועוד יתרון שלו, יש לו תחתית שלא נשרטת. אני מסדרת את הכדורים, ובשלב הזה אני אתן להם רתיחה ראשונית, ואני לא אגע בהם. כי רק אחרי שהם יתבשלו קצת, הם יתייצבו. אני רוצה לבשל את הכדורים ברוטב שבדיוק מגיע עד לחצי שלהם, לכן זו כמות מצוינת של רוטב, ורתיחה נוספת ובישול. כדורי הבשר אחרי 25 דקות ככה, הם מבושלים לחלוטין ועסיסיים, והרוטב שהצטמצם חסה אותם, והם מעולים. והדבר הראשון שאני עומדת לעשות, להקפיא חלק מהם. אני אעביר אותם לקופסה שמיועדת להקפאה, אחרי צינון קל. כי זה אחד היתרונות הגדולים שלהם. מכינים היום, מצננים קצת, ומקפיאים די מהר, מפני שהכי טוב להקפיא אוכל שהוא טרי. שיטת ההקפאה הכי טובה. אני אשמור אותם בפריזר, אפשר אפילו חודש בפריזר, אם הכלי הוא טוב או אטום כמו שצריך. המכסה מאוד מאוד חשוב בהקפאה. שאתם מקפיאים, שימו לב באיזה כלי אתם מקפיאים. כלי שהוא אטום, והמכסה שלו אטום, מבטיח הקפאה נכונה. ואני אשמור אותם בצד בטמפרטורת החדר עד שהם יצטננו, ואני אשלח אותם למקפיא. והאמת היא שמה שהכי מתאים לי לעשות עכשיו זה לאכול מנה כזאת. וקצת בצל ירוק מלמעלה, קצוץ, לא מאוד דק קצוץ, טעים. ואת זה הכי טוב להגיש, אחד הדברים שהכי טובים הם פתיתים. פתיתים. שבישלתי אותם בסיר הזה, זה סיר שאפשר גם לבשל בו וגם להגיש. פתיתים כמו של פעם, סופגים את הרוטב, מעולים.